הפעם הראשונה. אוקיי, אני מציע. אוקיי, בואו ננסה לעשות פעמיים ברצף. הסרטון עדיין דלוק? מה? הסרטון עדיין דולק? כן, למה? סבבה, לא סתם. ריג'. אוקיי, אני באמת אשים את ה... עוד לא זיגזפתי אותך. מה? כן, נכון. אני באמת אשים את הדאבל גובלין בראל. לוקט. תתכונן עם איזה סף, אם צריך לעשות. לא תדאג, לא צריך. או שכן או שכן. אוקיי, יופי, בול זה, כן, יופי. פאק. טוב, רגע. אוקיי, אני עומד לעשות לך את זה גם. 3, 4 ו... פריס. לא, אחד הלך לשם. חכה רגע, חכה איזה באסה. יש לך 72 חיים לטאוור וזאפ מורה 75. אוקיי, אני מוכן. אמרתי. רגע, אני עוד אחרת. יש עושים לך. מעולה. רוקט. תשים עוד רוקט. לא. תשים לי פיירבול. אני שם עוד רוקט. אל תדאג, זה לא יוריד. כן, אני יודע. לא, אבל אחרת תחכה מלא זמן עד שיהיה לך רוקט. אז תשים לי פיירבול. אוקיי, פיירבול. אוקיי, אתה מוכן? רגע, אני עוד רוקט. רגע, אוי! לא נורא. אוקיי, יש לי רוקט. אוקיי, אתה מוכן? כן. 3, 2, 1, עזוב. טאק, אוקיי, אני לא מאמין. אם זה ביחד זה מטורף. 2 ברצף! מלא. גדול. אוקיי, זה היה מטורף. עוד פעם? כן. למה? גדול, וואי. אנחנו באמת ממש טובים באתגר הזה. נכון. פעם קודמת רצינו לקח לנו 2 בערך עד שהצלחנו. נכון, לא מאמין, 2 ברצף. נו. אוקיי. לרייד. וואו, זה אומר לך מלא דמג'. תקשיב, אני שחקתי פעם אחת במשחק אמיתי ולא התייחסתי למה ששמו לי, אז שמתי את מה שאתה עשית לי עכשיו ופרברד וחילשתי. בום, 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 בום. וואו, מלא, זה עושה מלא דמג'. זה נכון. אני שם רוקט. שים. יש לך לייטית בדק? מה לא? לא לי. פיירברד. כן, תביא לי סלט. אני רואה לעשות את זה, אני רק עושים זאפ. אוקיי, נו, זה להפריק כבר, לא, אני מפסיק אליקסיר. אוקיי. רגע, אני עוד לא, אני עוד עושים פיירבול ו... אוקיי. רגע. זאפ, אוקיי. רגע, אני מחכה רק לרוקט. למה רוקט? אוקיי, רגע, אני מוכן. אוקיי. רגע, אוקיי. 3, 2, 1, עזוב. טאק, אוקיי. אם אנחנו מצליחים, זה מטורף. לא! לא! לא הצלחתי!
ניצחנו 3 פעמים ברצף. טוב, יאללה. עוד אחד? עוד אחד אחרון ואני צריך ללכת. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אני מנצחת את הדבר הזה עם הטוב גובלין הראל.